שלום לכם, צופים יקרים, אחיי ואחיותיי, צופי ערוץ טוב, מה שלומכם היום? אני ללי דרי, והיום יש לי את הכבוד ואת השמחה לארח את החבר אח שלי, אופיר טובול, מייסד תנועת תור הזהב. תכף תבינו למה, יש פה הרבה אירועים על סדר היום. מה שלומך, אופיר? ברוך השם, מה שלומך, ללי? השבח לאל. השבח לאל, מצוין. תקשיב, היה לך שבועות מאוד מאוד עמוסים, גם נסעת למרוקו, ואז חזרת ממרוקו, ופתאום אתה מגלה שעמית סגל מחדשות 12 פרסם עליך פוסט, על משהו שאתה כתבת עוד לפני הבחירות. אז בואו נתחיל מזה, ואחרי זה נעבור לאיזה קמפיין שאתה ככה התחלת להוביל. הדבר הראשון זה הפוסט הזה שלך, שכתבת בעצם בספטמבר, 2022, כלומר יותר מחודש לפני הבחירות, ובה אתה אומר, אני רק מדמיין מה צפוי לנו אם נתניהו משיג 61 ומקים ממשלת ימין חרדים חרדלים, הוא כבר נהיה לי כאב ראש, ואז אתה פשוט מתאר, אחד לאחד כמעט, את מה שקורה לנו כיום, זאת אומרת, ההתנגשות בין הציביליזציות, בוא נקרא לזה ככה, או לא יודעת איך לקרוא לזה, המאבקים, ההפגנות, כתבי האישום והתקשורת, ו... ממש הכל בצורה מאוד מאוד מפורטת, ועמית סגל אמר, תראו איזה נבואה, הוא קרא, אז מה, אנחנו נקרא לך הנביא אופיר? תשמעי, אנשים מתחילים לבקש ממני שאני אתן להם מספרים ללוטו, ואני אעזור להם להשקעות ומניות. מבקשים ממך, רגע, הם מנשקים את היד שלך, זה מה שחשוב, כי הם צריכים... את יודעת מה אומרים, אבל שהנבואה ניתנה לשוטים או לילדים, בכל אופן... ואתה לא שוטה... האמת שהופתעתי, הופתעתי מעמית סגל, שהוא כזה מנתח פוליטי כל כך מוצלח, ובעיניי התחזית שהייתה לי כל כך בנאלית, כל כך לא היה שם איזה משהו שלא היה אפשר לצפות אותו, אז עמית סגל, דווקא הוא, מכריז על זה שזה כאילו איזה תחזית, לא יודע, מפתיעה, בעיניי זה היה פשוט ברור. אולי בגלל... מה זאת אומרת, אתה קראת... כן, זהו, בדיוק, אתה קראת את המפה בעיניים המסורתיות שלך, בוא נקרא לזה ככה, ואתה, והגעת למסקנות האלה, מכיוון ש... שמה, כן. מה יש לך שאין לי עמית סגל? תראי, לא יודע מה זה מסורתיות, הרבה מסורתיים דווקא כן תפסו צד, אבל אני יכול להגיד לך בתור מישהו שהוא עומד ממש באמצע בין ישראל הראשונה וישראל השנייה. את יודעת שאני ערכתי את הספר של אבישה בן חיים, ישראל השנייה, אבל אני גר בתל אביב, אשתי מרמת השרון, במשפחה שלי עצמה, האשדודית, יש אנשים שהם תומכים, יש אנשים שהם מתנגדים מכל המחנות, אז אני מרגיש בגוף, זה לא משהו בשכל, זה משהו בלב, בגוף, את האמוציות של שתי המחנות, ואני רואה את ההתנגשות, זאת אומרת, אולי מה, באמת, את יודעת, מי שעומד בגשר, אולי יכול לראות את ההתנגשות של שתי הרכבות שמתקרבות, אז היה לי ברור שזה מה שהולך לקרות. תראי, ב-2015 עלתה ממשלת ליכוד עם משה כחלון, עם שס, ממשלה די מתונה. ואת זוכרת איזה תגובה הממשלה הזאת קיבלה. תגובה מאוד קשה מהאליטות, שם התחילה מחאות של בלפור, שם התחילה דרישה מהציבור הליברלי החילוני להגיש כתבי אישום לנתניהו, שם התחילה טירוף. וזה התחיל להבנתי בעיקר מהמינוי של מירי רגב לשרת התרבות וכל הדברים שהיא עשתה וההוצאה של מה שנקרא השד העדתי וזה שהם ראו את עצמם שהם לא חלק מהממשלה. אז אני אומר, אם ב-2015 התגובה הייתה כזאת, אז כשפותחים את התמונה בבית הנשיא ורואים את אבי מעוז ואת בן גביר ואת סמוטריץ' ואת החרדים ו... מה חשבתם שיקרה? כאילו, מבחינת האליטה המייסדת של המדינה והצאצאים שלה, זה אסון, זה הדבר הכי הפוך לכל מה שחינכו אותם, זה הדבר הכי הפוך לכל מה שהם קיבלו ולכל מה שהם מאמינים בו ולכל מה שגידלו את כולנו כאן. ואני חייב לומר לך שגם במידה מסוימת של צדק, כשאני ראיתי את התמונה הזאת בבית הנשיא, גם אני הזדעזעתי שאין שם נשים, שאין שם חילונים, שאין שם כאילו... זה לא הפרצוף של מדינת ישראל, וצריך להבין שכל פעם שאת רואה שצד אחד במופע באופוריה של ניצחון, את צריכה כבר לראות את הצד הבא, שזה תנועת המטוטלת לצד השני. כשבנט ולפיד הקימו ממשלה והייתה פה אופוריה מטורפת,
של הצד השמאלי, כבר היה אפשר להבין מה הולך לקרות בצד הבא. ועכשיו כשאנחנו רואים איזושהי אופוריה שהייתה כשהימין הגיע ל-64, שראיתי אופוריה של החרדים ואופוריה של החרדלים ושל הליכודניקים, כבר היה ברור מה הצעד הבא. ועכשיו אנחנו רואים איזושהי ניסיון להכניע את הרוב, ואפשר להבין מה יהיה בצעד הבא. מה שאני כן אופטימי היום, זה שהיום אני חושב שיותר ויותר אנשים מבינים שאי אפשר להמשיך ככה עם ההכנעות. אי אפשר לנסות, כל צד ינסה להכניע את השני, ואנחנו נגמור, אני לא יודע איפה. זה לא מקדם אותנו גם לשום מקום. אני רוצה לחזור על, על, על הנקודה הזאת, כי לדעתי היא סופר חשובה. אני כאשת ימין, בסדר? זאת התובנה, זה אחת התובנות שלי. לא שאנחנו לא יכולים להכניע אף אחד, אלא שאין לנו, לנו בעיקר, בסדר? אנחנו לא יכולים להכניע אף אחד. זאת אומרת, הימין, הימין המאמין, הימין הלאומי, לא יצליח כרגע להכניע, לא רק בגלל שהוא לא צודק, בעיניי כמובן, הדרישות שלו צודקות לגיוון, לפתיחת השערים של האליטה ושל הכוחות האמיתיים של החברה לציבורים יותר מגוונים, זה דבר שהוא בעיניי מאוד מאוד, משהו שנדרש ונצרך. אבל אנחנו לצערי הרב, לדעתי, היינו מאוד מאוד קצרי רואי. אני אסביר. אנחנו חשבנו שמספיק שאנחנו נהיה בפרלמנט הרוב, ושאנחנו נהיה בממשלה הרוב, והדברים הסתדרו לפי התוכנית שלנו, וחטפנו קפה מאוד מאוד גדולה, כי זה מסתבר שזה לא מספיק, הכוח הוא לא בידי הפוליטיקאים, הכוח הוא בידי ההייטקיסטים, הכלכלה, האליטות התקשורתיות, ואני, כאילו כרגע מה שאני חושבת, שאנחנו צריכים לבנות את הקומה הזאת, זאת אומרת, אנחנו צריכים לשנות לחלוטין את הרפורמה בצד הזו, וזה תירוץ. אבל השלב הבא זה פשוט לאפשר לנו להגיע גם למקומות האלה, כדי שיום אחד כשאנחנו נהיה בשלטון ואנחנו נרצה לעשות שינויים, גם את הנקודות המפתח האלה אנחנו נהיה שם. אתה מסכים איתי עם הניתוח הזה? אני מסכים איתך מאוד, אבל אני חושב קודם כל זה היה יכול לקרות גם הפוך. אני מדמייני לצורך העניין מצב שמוקמת פה ממשלת שמאל של מרב מיכאלי ושמאל. בוא נגיד מי מרב מיכאלי ושמאל, אפילו לפיד לא יהיה בממשלה. בסדר? נגיד פה זה הליכוד וימינה, אז שם זה יהיה מרב מיכאלי ושמאלה. והממשלה הזאת תחליט להוציא לפועל את מדיניות השמאל על מלא. סוציאליזם מלא. הלאמה מלאה, יציאה מיהודה ושומרון, פינוי עשרות אלפי מתנחלים, כל זה בנגיד שנה, שנתיים, את חושבת שדבר כזה יצליח לעבור? לא, הוא לא יצליח לעבור, כי למה? כי מדינה לא יכולה להתנהל על 51%, ממשלה לא יכולה להעביר החלטות משמעותיות על 51%. ואני אומר לך גם, אגב, ואני מסתכל על כל מי שגר היום בשטחי יהודה ושומרון, הוא יכול להיות רגוע, כי בשנים הקרובות אף אחד לא יפנה פה יהודי מהבית, לפחות לא בכמויות, כי ראינו מה קורה בפעם הבאה שיהיה פה החלטות שמשמעותיות, גם מצד שמאל, גם מצד ימין, תמיד יהיה פה את הציבור שידע עכשיו להגיד, אנחנו נחסום את המדינה ולא ניתן ולא נאפשר. תודה רבה, תודה חג שמח. להתראות. תודה, חג שמח, נשמה. ביי. להתראות. וגם לכם תודה שצפיתם בנו, אתם מוזמנים לעקוב אחרינו ולהסתכל על כל התכנים שלנו גם באתר וגם בערוץ היוטיוב. להתראות, חג שמח.